ולא נסיים בלי קצת המלצות לחג. ערב טוב לליאת הלוי כהן. ערב טוב. אז בתוך הגשם שצפוי לנו, יש לנו גם מבול, מבול של פסטיבלים, כן. אנחנו ככה נרוץ עליהם, זה רק חלק מהפסטיבלים באזורנו, אולי הבולטים יותר. אכן, בבקשה, נתחיל עם פסטיבל כדורים פורחים בגלבוע, בעצם בגן הלאומי מעיין חרוד, שם מתחילים באמת, מביאים הרבה מאוד כדורים פורחים מכל רחבי העולם, וזה מתחיל כמו שאת רואה באמת בלילה באיזשהו... ממש מופע לילי ייחודי, זה נקרא זוהר לילי, מאירים את כל המופע ויש איזשהו פירוטכניקה, הולך להיות מאוד מיוחד ומאוד מה, יפה. מה מוצע במסגרת הפסטיבל? אז במסגרת הפסטיבל מוזמנים, ממש זה בערב, זה בערב סוג של מופע באמת, ולמחרת מוזמנים מהבוקר, תעת לא מתחילים ב-9-10, כדורים פורחים כדי ליהנות מהם צריך לבוא מוקדם, 6 בבוקר, אפשר לצפות בעשרות כדורים פורחים בכל מיני גדלים וצבעים, כולל הכדור פורח הגדול בארץ שקוראים לו אקס-ריי, וגם יהיו חיות ומפלצות, כדורים פורחים, כן, בצורות האלה. כל אחד יכול לעלות על כדור פורח מבחינת משפחות, ילדים? לא, לא, ממש לא, ממש לא, רק פרוטקציונרים. לא לבנות על זה בכלל, זה בעיקר באמת ליהנות מה... מהוויו המדהים שהם יוצרים. זה באמת נראה מדהים. ויש כמובן פעילויות למשפחה, את יודעת, פסטיבל, כל מה שמכניס בתוכו פסטיבל, שווה לבוא, זה באמת ככה פעם משנה. אז זה בגלבוע, וביחיעם יש לנו פסטיבל הרנסנס. פסטיבל מאוד מאוד ותיק, פסטיבל הרנסנס, במבצר יחיעם, בקיבוץ יחיעם, מדי שנה כבר למעלה מ-20 שנה. שם באמת הרבה מאוד קונצרטים, אומנים, הרכבים מרחבי הארץ והעולם. ולצד האומנים, כמו שאת יכולה לראות, יש באמת יריד, רחוב בעלי מלאכות קדומות. כאילו, לוקחים את המשפחות ומחזירים אותם ככה לתקופת הרנסנס. אז אם זה המלאכות הקדומות, אם זה סדנאות של בניית כלי נגינה תקופתיים, הרבה מאוד מספרי סיפורים, תיאטרון רחוב, בובות. הרבה מאוד אווירה, הייתי בפסטיבל הזה כמה וכמה פעמים, זה יופי של בילוי, חצי יום למשפחה אפילו יותר, ובהחלט שווה. אז זה ביחיעם, ועוד אחד, פסטיבל המעיינות. פסטיבל המעיינות, בעמק המעיינות, זה פסטיבל ראשון שמתקיים גם בכל המועד סוכות, וזה באמת פסטיבל ככה שהוא, למי שחובב ככה את הזמר העברי. ומציע המון שלל פעילויות. כן, נפגש פסגה קודם כל של מובילי הזמר בארץ, באמת שרה לשרון ועינת שרוף ומשה להב והתיש הגדול, כמו שאת יכולה ככה לראות פה על המסך. וגם מעבר לשירה ולמוזיקה ולהפנינג הזה יש צעדה, צעדת המעיינות שזה בפארק המעיינות, וגם תערוכה מאוד מעניינת של אוספים, זו תערוכה שכבר חוזרת על עצמה כמה וכמה שנים, זה בגן השלושה בסכנה, ושם את יכולה פשוט לפגוש אוספים מאוספים שונים, ממש מפתיע, מעניין, כדאי לבוא וגם ולראות. וגם מסע אופניים וסיורים מודרכים בעמק לא נספיק, ופסטיבל לילות שען. והפסטיבל האחרון, לילות שען, באמת בגגן הרומי העתיק בבית שען, ושם יש כמה וכמה מופעים בולטים, אז יש לנו תמיר בניון עם מופע חגיגי ככה ביום שני בערב, ויש לנו את שמעון פרנס שמארח שלל אומנים, ויש את יהודה פוליקר שבעיניי זה מופע שמי שעוד לא היה, לרוץ ולהרחיק ולהגיע עד בית שאן ולראות אותו עם המופע, העיניים שלי, יופי של מופע. וחוץ מזה, את יודעת, אומנים ומופעי חוצות ולטוטנים וסדנאות וכל, את יודעת, החבילה הזו של כל פסטיבל מקומי, אבל אני חושבת שכאילו מה, את יודעת, סוכות זה... מתי זה מתחיל? אז רוב הפסטיבלים, כמו שאמרנו, הם באמת בחול המועד סוכות, גם הפסטיבל הזה הוא מה-16 עד ה-18. חול המועד סוכות, זה הזמן, ובאמת לכל הפרטים להיכנס לאינטרנט, הכל מפורט, כן, נכון. ושווה... מי אמר שאם יתנו לנו חגים ברצף לא נצליח למלא אותם באירועים? בלי בעיה. תודה רבה, ליאת.